ואם זה ההתיישבות בגוש עציון טרם המלחמה, ולא מעט מחקר של המלחמה עצמה. אבל בחודשים האחרונים הרגשנו שמשהו קצת התפספס, וזה, יש לנו ברוך השם גוש יישובים גדול, גוש עציון ואפרת שנמצאת ממש מעבר לכביש, ואנחנו מאוד מאוד עסוקים בעבר. וכמה מילים על מה שקורה היום, על ההתפתחות של היישובים בשנים האחרונות, זה משהו שאנחנו רוצים גם להעלות אותו על סדר היום. אז ככה קמה לסדרת המפגשים הזאת, אנחנו ככה קוראים לזה, מפגשים. המטרה היא גם לראות את סביבות היישובים, זה המקום שאנחנו נתחיל עכשיו בדרך האבות, אבל גם קצת לראות את היישובים עצמם, לפגוש את האנשים. אני תושב אלעזר, אני לא תושב עתיק, אני לא רוצה להתיימר לכך, תושב אלעזר במשך שנה וחצי, ואני לא כל כך מכיר את מה שנמצא מסביבי. ואני מאמין שמי שגר, אני לא יודע אם זה באלון שבות או בנווה דניאל או בכל יישוב אחר, מכיר את היישוב שלו קצת יותר טוב, אבל המטרה היא לנסות יותר להכיר את המרחב שבו אנחנו גרים, על האנשים, על הנופים, על המפעלים, על הפרויקטים. זה מה שאנחנו ננסה לעשות במשך השנה הקרובה, אולי אפילו יהיה לזה המשך בשנים הבאות, כי יש עוד יישובים שאנחנו לא נכסה בסדרה הזאת. אולי יקומו, ש... עוד, יקומו עוד יישובים. זה גם יכול להיות. למה זה בחינם? כי יש בבית ספר שדה יש סך פעילויות מתוך העוגת פעילויות שהוא עושה, שהוא גם רוצה לעשות, זה חלק מהתפקיד, גם לעשות לרווחת הציבור. אני חושב שזה סוג פעילות שהוא מתאים יותר. בתחושה שלי, תחושה גם של אחרים אצלנו, ואני חושב שזה משהו. חשבנו שיש איזה פילנטרופ שרוצה לתמוך בפעילות. תמיד אנחנו נשמח, אבל... טוב, אנחנו מתחילים לצעוד. בוא תספר לנו על עצמך קודם כל, מאיפה הגעת, איך שמעת על הסיור. שמי יורם שחר, הגעתי מלהבים. להבים זה יישוב קהילתי צפונית לבאר שבע, 17 קילומטר מבאר שבע. אני מכותב על האימיילים של, על הדואר של בית ספר שדה כפר עציון. ומשם קיבלתי את הפרסום, ומאוד מעניין לראות את היישובים, איך הם נראים, איך הם מתפתחים, מי האנשים שגרים בהם. זהו. עוד לא יצא לך להכיר את היישובים מבפנים? לא. כן. חוץ מככה שעברתי כאן לפעמים, אבל לא באופן כזה מסודר כמו שהתוכנית שאתם מציגים פה כעת. אתה חושב שסדרה כזאת היא חשובה? כן. אני חושב שחשובה, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים להתיישבות, אבל חשוב לדעת ולהכיר את האנשים ואת היישובים. תודה רבה. וכהצעה, תעשו קצת פרסום בעיתונות ה... לקוראים, אז קצת הברזים נפתחו. אני מקווה שזה יהיה המקום האחרון שתראו את השלט הזה, כי זה שלט שלישי שאני רואה ברחבי הגוש כזה במשך 15 שנה. אז נקווה שזה השלט האחרון, שיהיה פה משהו מעבר לאבן פינה, שיבה שבאמת מגיע לה להגיע למבנה קבע. גם אורות הציון, הם רוצים להעביר את זה לפה גם כן, כי הם גם מסתובבים עכשיו. אז מפה, זאת אומרת, עמקי הצפון, עמק ישראל ומישור החוף. אחד האנשים שדוחפים כל הזמן לרכישה של אדמות פה בהר, יוסף... מה? הולצמן. לא, הולצמן הוא אנטיתזה, אני אסביר עוד רגע למה. זה יוסף וייץ מהקרן הקיימת לישראל. למשל, העלייה של הולצמן, או העלייה הקודמת של זיכרון דוד, של מגדל עדר, היא עלייה של גופים פרטיים. המוסדות הכלליים של היישוב לא כל כך ססים לקנות קרקע בהר. למה? יש פה תהליך שהוא תהליך מאוד מאוד מעניין. זה תהליך שמתחיל ככורח ואחר כך נהפך לאיזשהו אידיאל. מה קורה? בהתחלה שמגיעים לארץ, הרי איפה נמצאות הקרקעות הטובות ביותר בארץ ישראל? בהר, כן? פה קרקעות הגידול הטובות ביותר. אבל שמגיעים לפה ורוצים לקנות את הקרקעות, אין דרך לקנות קרקעות וליצור רצף התיישבותי. לכן רוכשים קרקעות בעמקים שהם פחות טובים, לכן במשך מאות שנים הפלאחים הערבים לא קונים אותם. אחרי שהמשקים הראשונים של העלייה השנייה, העלייה השלישית, כבר רגילים לעבוד בעבודות פלחה, זה בלתי אפשרי לעשות איזשהו שינוי תפיסה. כבר אי אפשר לקנות אדמה בהר. ולכן כשבסופו של דבר כן יש שטחים פנויים בהר, כשכן זה קורה, אז כבר לא קופצים על המציאה. זאת אומרת, איזשהו תהליך מאוד מאוד מעניין. בהתחלה לא היה אפשרי, ואחר כך הפכו את זה לאידיאל של אנחנו יודעים להשתמש במשקי פלחה. פה בנחלין הסכר טיפה נפרץ, אחרי באמת 20 שנה שמוצע לקרן הקיימת לרכוש פה אדמות מכל מיני סוגים שונים, כן, כנראה שהקרקע פה יחסית לכל אזור יהודה היא קצת פחות טובה, לכן היה פה אפשרויות רכישה,
הקרן הקיימת כל הזמן דוחה את הרכישה, בינתיים יש שני ניסיונות עלייה לגוש עציון, יוזמות פרטיות שלא כל כך מצליחות, 1941 רכישה של 6,000 דונם, גם של שטחים בנחלין וגם של מה שהיה כפר עציון, הרי כפר עציון הראשון זה של הולצמן, מה שאת אמרת קודם, ולאט לאט אפשר כבר להקים פה את היישובים, אבל פעם ראשונה שתוקעים פה יתד, המוסדות הציוניים, הקרן הקיימת לישראל, ומנסים לחשוב איזה קבוצות יעלו לכאן, ועולות לכאן ארבעת הקבוצות הראשונות. כפר עציון, מסעות יצחק, אין צורים ורבדים. הקיבוץ פה, בסדר? קיבוץ, אני לא יודע אם כבר אפשר לקרוא לו. ראש צורים. ראש צורים, כן? עלה על חורבות היישוב אין צורים, היישוב השלישי בגוש עציון שקם ב-1945. ראש צורים הוא היישוב השני שקם בגוש של יישובי גוש עציון המתחדש, עלה אל הקרקע בתחילת תפשין למד, כן, סוף 1969, עלה בתור קיבוץ, יתד שני אחרי כפר עציון, התרגשות מאוד מאוד גדולה, יישוב שני שקם פה בהר חברון. השם, הם לא רצו לקרוא ליישוב שלהם בתור אין צורים, כי אין צורים באותו זמן עד היום, קיים באזור שפיר. אז לכן הם לוקחים את הפסוק הזה מפרשת בלק, כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו, תסתכלו מאחורה, מאחורי הרכס של ראש צורים, על רכס גבעות, שזה עוד יישוב שקם בהקשר הזה של הפסוק, אליו אנחנו נגיע בעזרת השם מאוחר יותר השנה. היום, זה כבר לא, זאת אומרת, הקיבוץ הופרט לגמרי, יש כבר רחבה מאוד מאוד רצינית. בואו נגיד שמשלושת היישובים שבגוש עציון יש לנו את מגדל עוז, יש לנו את כפר עציון ויש לנו את ראש צורים. אז מגדל עוז קיים כמו קיבוץ, כמו ש... בהרבה הרבה מובנים, כמו שקיבוץ היה במשך עשרות שנים, זאת אומרת אין בית ילדים, אבל מי שרוצה להצטרף צריך להכניס את כל המשכורת לקופת הקיבוץ, חסכונות מותר לשמור, בסדר שזה שינוי ממה שהיה פעם, אבל הקיבוץ הזה ממש כמו קיבוץ ששומר באופן מסורתי על העקרונות שלו. כן, עם חסכונות אז אפשר לשמור לעצמך. יש לנו שם בן, אתה לא מבין. נו, ו? אתם דואגים לו? בסדר גמור. אז זה מגדל עוז. כפר עציון הוא בתהליכי הפרטה, איפשהו נמצא על הסקאלה הזאת באמצע, וראש צורים בצורה מאוד מאוד רצינית כבר, הוא יישוב שהוא מופרט. הוואדי שבינינו לבין הרכס של ראש צורים נקרא נחל הנאמנים. נחל עם הרבה הרבה... גידולים של ערבי הכפר נחלין שעולים למעלה ומגדלים את החלקות שלהם פחות או יותר עד מרכז הוואדי. אנחנו נמשיך פה ונלך הלאה. תגיד, אז מה עם האדמות בנחלין? מה עם האדמות בנחלין? שקרן הקיימת קנתה. לא, שנייה, האדמות שאומרים אדמות נחלין זה לאו דווקא אדמות שהן ממש מסביב לכפר. למשל, גם פנימה לתוך הוואדי נחל הנאמנים מתנקז לנחל עציון, הרי נחל האלה ולכיוון הים התיכון, אפשר לראות יפה מאוד את המדרגות בתוך הנחל שערביי הנחלין משתמשים בהם בשביל לגדל חקלאות. מעליו העיר ביתר עילית, שהיא עיר שאנחנו לא נדע בה בסיור שלנו, אבל בעת עיר שאפשר להכליל אותה איכשהו ביישובים של גוש עציון, מעל 40,000 תושבים, עיר שבמשך 25 שנה מכלום קמה ב-1991 וצמחה פה והיא הגיעה למה שהיא הגיעה. אני רוצה אבל להתמקד בגוש הסלע הזה שמאחורינו, שהאמת שהוא לא נמצא פה בדיוק במקום הזה, זאת אומרת הוא נמצא כמה מאות מטרים מהמקום שאנחנו נמצאים בו, אבל אנחנו רואים מעלינו אבן מיל, איזושהי אבן שמסמלת את הדרך בין איליה קפיטולינה, בין ירושלים בתקופה הרומית המאוחרת ובתקופה הביזנטית לבין חברון. האבן המיל ה-12 נמצאת כמה מאות מטרים מאחורינו, והרומאים כשהם בונים פה את הדרכים, מפתחים את הדרכים של ארץ ישראל, אגב כנראה שעד העת המודרנית, עד לפני 150-160 שנה לא היה פיתוח חומרי של ארץ ישראל כמו שהיה בתקופה הרומית. עכשיו אמות המים לירושלים, אמות המים שנבנו על ידי הורדוס ועל ידי הנציבים הרומים, היו מקור המים החשוב ביותר של ירושלים עד סוף התקופה העותמאנית, עד שהבריטים מגיעים לפה במלחמת העולם הראשונה. זה מדהים איך במשך 1,500 שנה, 1,700 שנה, השיא של הפיתוח של ארץ ישראל היה הפיתוח שעשו הרומאים. מה הם עשו מבחינת הדרכים? אז אנחנו יודעים על 1,000 מילין, כן, מיל זה סביב הקילומטר וחצי, קילומטר פסיק 4 של דרך, שהרומאים חצבו ופלסו ואישרו למעבר של בני אדם ושל עגלות בארץ ישראל. אנחנו מכירים כולנו את הברייתא, כן, במסכת שבת שמדברת על שלושת התנאים שמתדיינים ביניהם, האם עשו הרומאים דברים טובים, תקנו קשרים, תקנו שווקים,
האם הם עשו את זה לטובתם? כל מה שהם עשו, עשו להם. אלא לטובתם, זה מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי, כן? או שעשו טוב, כמו שטוען רבי יוסי, או ששותקים, כן? כמו ששותק החכם השלישי, זוהי המחלוקת המשולשת. אבל לרומאים, בזה שהם בונים את הדרך, יש מטרה נוספת. באבן המיל הזאת יש שני חלקים. החלק העליון כתוב בלטינית, ובחלק העליון יש את שם ואת תארי הקיסר. ובמקרה שלנו, בדרך הזאת שבין חברון לבין אילה קפיטולינה, פה שם את שמו הקיסר אדריאנוס, שמתואר על ידי חז"ל כאדריאנוס שחיק עצמות, שלא כל כך אהוד במקורותינו, מדכא באכזריות נוראית את מרד בר כוכבא. אגב, הדרך מכאן מירושלים מוליכה קצת לפני חברון לאזור אלוני ממרא, לבוטנה, שם היה שוק לאחר מרד בר כוכבא, שבו נמכר יהודי במחיר של מנת מספו של סוס. זאת אומרת, זה עוד אחד מהמפעלים של אדריאנוס. ובצד התחתון של אבן המיל יש את העניין הפונקציונלי, כמה יש מכאן לכיוון ירושלים. אגב, מהי נקודת ההתייחסות בתוך ירושלים? כתוב מכאן 12 מילים בירושלים, לאיזה נקודה זה מתייחס בתוך העיר עצמה? שלושתם. אוקיי, נכון. אז יש לנו את העמוד, בבל עמוד בשער שכם, והוא נקודת הייחוס של הדרכים בירושלים. היום, אגב, בעת המודרנית, שאנחנו ניסע בכביש ירושלים תל אביב, ונראה, אני יודע, 40 קילומטר לכיוון ירושלים, לאיזה נקודה בירושלים זה מתייחס העניין הזה? מתייחס לבית הדואר המרכזי, תאמינו או לא. בסדר? אז זה כנראה אחד המבנים החשובים בעיר, היום בכלל שהדואר עובד ביעילות, זה בטוח נכון. אז זאת האבן, אבל גוש עציון חייבים, כשאנחנו מסתכלים על תולדות גוש עציון, חייבים להבין את תולדות גוש עציון בדרך לירושלים. גם בהתיישבות, גם במלחמה, כן? אחת הסיבות בישיבת הקרן הקיימת שמחליטים לרכוש פה את האדמות, למרות שחקלאות מאוד מאוד קשה לגדל פה, אחד הנימוקים העיקריים, אנחנו חייבים להקיף את ירושלים בשרשרת יישובים. אנחנו אחרי חוקי הספר הלבן של 39, חייבים לפעול בשביל להקיף את ירושלים בשרשרת של יישובים. הזנחנו את ירושלים, זה מה שאומרים אנשי דירקטוריון הקק"ל, ולכן אנחנו חייבים לעשות משהו בעניין, והתולדות של גוש עציון שזורות בזה שהוא בדרך לכיוון ירושלים. זאת האבן המיל, זה הדרך שאנחנו קוראים לדרך האבות, כן? אין לנו דרך לדעת בדיוק איפה הלכו אברהם, יצחק, יעקב, אנחנו משערים שהם הלכו פחות או יותר במקום הזה. הדרך הזאת היא עוברת על קו פרשת המים. אם היינו רוצים למתוח דרך, אני יודע, 400 מטרים ממערב אלינו, הדרך הייתה הרבה הרבה יותר קשה. אותו דבר נכון לגבי מזרח, אם היינו מגיעים ליובלים של נחל הפירים, שיורדים לכיוון נחל תקוע וים המלח, הרבה הרבה יותר מסובך. תמיד נוח להעביר את הדרך על גב ההר. יכול להיות, נשבור פה איזה מיתוס טיפה, מיתוס קטן, יכול להיות שבתקופת המקרא הדרך לא עברה ממש כאן, אלא ברכס המזרחי באזור אפרת, אבל קצת חסר משמעות איפה בדיוק, ובאיזה נקודה בדיוק הלכו אבותינו שהם טיילו כאן בדרך, אבל פה בכל אופן עברה הדרך הרומית, וזה המרחב שאליו בכל הדורות הלכו מכיוון הר חברון בבאר שבע, עד לכיוון ירושלים. יש לנו סיבה לחשוב.